טוב חברים, אני מאוד שמח להתחיל היום סדרה חדשה שתעסוק בעבודת מודיעין על כל היבטיה, וכפרטנר לסדרה הזאת מצאנו איש הכי מתאים, אלוף תמיר איימן, שממש עד לא מזמן היה ראש האמן. ברוך הבא ותודה רבה. תודה לך. אני רוצה להזכיר לצופים שאנחנו 3 שנים באוויר ואני צריך את עזרתכם על מנת שאני אוכל להמשיך. קחו 5 דקות, תיכנסו לפטריון, תהפכו לפטריונים של הערוץ. אלוף איימן, אני ככה סובל קצת מהיסטוריציזם מסוים. כבר האשים אותי גם דוקטור בנון ודוקטור חיים אסה, אמרו לי, תיפטר מהיסטוריציזם. אני עובד על זה, אבל אני עדיין סובל מהתסמונת הזאת. אם אני מסתכל על העבר הלא כזה רחוק שלנו, למאה ה-20, ואני אומר, בכל הרגעים הקריטיים שהמודיעין היה צריך לספק תמונה נכונה של המציאות, הוא קשל. אני עכשיו לא מדבר רק על המודיעין הישראלי, אני יכול להתחיל מהיטלר שתוקף את ברית המועצות, ומקנאריס מקבל תמונה מעוותת לגמרי של ברית המועצות, והיטלר בעצמו בסוף 41 אומר, אם אני הייתי יודע מה המצב האמיתי, אני לא הייתי תוקף את ברית המועצות. גם סטלין מקבל מלא מידע מתוך רשת מאוד ענפה שיש לו בגרמניה, וכושל בלהבין שגרמנים עומדים לתקוף אותו. כמובן אנחנו ב-73 זה כבר הפך לדוגמה שלומדים אותה בכל העולם בבתי ספר לימודיים, ואני עסקתי בזה הרבה בערוץ. אבל גם עכשיו דוגמה הכי טריה אולי ניתן אותה, זה פלישת רוסיה לאוקראינה. רוסים יש להם תמונה מעולה של אוקראינה, יש להם חדירה בכל הדרגים לתוך אוקראינה, סגן ראש שירות הביטחון של אוקראינה הוא סוכן רוסי שבורח יום לאחר תחילת הלחימה לרוסיה. רוסים אי אפשר להגיד שהם לא מבינים אוקראינה, כן, הם אותו עם, אותה שפה, הם מבינים את המנטליות, הם מבינים הכל, ועדיין צבא רוסיה מגיע למלחמה אחרת ממה שהוא כנראה התכונן אליה. ופה אני פונה אליך, אם אני ככה מסתכל על ההיסטוריה עם כל הכישלונות האלה של המודיעין, האם אנחנו יכולים להיות היום רגועים במדינת ישראל שאמן מבין את המציאות, וזה לא רק מבין את המציאות, יודע להעביר את המציאות הזאת גם למקבלי ההחלטות? מרכיב מרכזי בעבודת המודיעין זה לא להיות רגוע, ופה בעניין הזה ההמלצה המרכזית לקציני מודיעין זה שהספק יהיה הדבר המרכזי שאתם תחזיקו כאתיקה מקצועית, וככל שאתה רגוע יותר או בטוח יותר ומוצק יותר בעמדותיך, כך אתה כנראה קצין מודיעין קצת פחות טוב. ולכן השאלה שלך שנוגעת לעם, היא נוגעת ליכולות המודיעין, הייתי אומר בצורה בטוחה שיכולות המודיעין הישראליות הן מן המתקדמות בעולם. אוקיי? זה עובדתי. עכשיו, להיות רגוע ולדעת להבין את המציאות המסובכת ולדעת לא לטעות, גם אם יש לך את המודיעין הטוב בעולם, זה לא תעודת אחריות כנגד הדברים האלה. ואני אענה לך לשאלה, אבל לפני כן אני אקדים בשתי אמירות שהן קצת ציניות וקצת אפולוגטיות, אני יודע, אבל הן חשובות. אחד, כל ההצלחות בהיסטוריה זה הצלחות של מנהיגים דגולים ומפקדים דגולים ומצביעים גדולים ומדינאים גדולים. כל הכישלונות של ההיסטוריה זה כישלונות של מודיעין. שהמודיעין לא נתן והמודיעין לא היה ורק לו הייתי יכול לדעת, וזה גם בישראל. המודיעין הוא שק חבטות נוח, לפעמים נוח מדי. להאשים, יש את מי להאשים, אילו הייתם מתריעים בזמן ואילו הייתם אומרים בזמן אז. ואם עשיתם את עבודתם נכונה, בסדר, זה בגלל שאני הנחיתי אתכם כראוי, פעלתי בהתאם להנחיות שלכם, הייתי אמיץ לקבל את ההחלטות. אז זה הערה הראשונה. הערה השנייה זה גם קצת אפולוגטי, זה פרדוקס ההתראה. אם אתה מתריע בזמן ונעשו הפעולות להיערך להתראה שלך והסכנה חלפה, אף אחד לא זוכר את זה. זה מובן מאליו. אם פעם אחת לא התראת והתרחש משהו, הפעם הזאת תזכר בתולדות הימים של ארגוני המודיעין ככשל מודיעיני.
אז ביחס לכשלים מודיעיניים בעבר, קשה לספור את ההצלחות המודיעיניות, כי הן שקופות, לא רואים אותן, זה כל יום קורה, ואפילו לפעמים יש ביקורת על התראה נכונה, כלומר, התראית שדבר מה עומד להתרחש, נעשו פעולות שהאויב ראה אותן, הפעולה לא התממשה. אומר לך, רגע, אתה סתם רואה שחורות, אתה פסימי, אתם אלרמיסטים, אתם מפחידים את הציבור, אתם מפחידים את המנהיגים, ככה, זה נטייה, זה גישה הבסיסית. אז זה שתי אמירות, יש בהם מידה של הפוליטיקה, אבל יש בהם מידה של אמת. האמת שגם ב-73, באביב של אותה שנה, מודיעין התריע וגויסו מילואים ולא קרה כלום. כן, הכוננות מאי 73 זה אירוע, אירוע שיש הרבה מה ללמוד, על מה התריעו בדיוק וכיצד הפרשנות הזאת של ההתראה כנגד מה שנתפס כאימון או כמוכנות גרם להפתעה של 73 על משקל זאב זאב, כי באמת המחיר היה כבד של כוננות מאי 73, השפיע מאוד על אוקטובר 73, ואולי נדבר על זה אחר כך. אבל אחר כך, באמת באמת, יש מורכבות אמיתית. תפקיד המודיעין זה לפרש את המציאות באופן שניתן יהיה להמשיג אותה פשוט וכמצע לקבלת החלטות. והמציאות שמתפרשת היא מציאות מורכבת. גם מציאות אבידנטית ברורה, לא נסתרת, היא קשה לפרשנות. אז אחת כמה וכמה מציאות נסתרת שמנסים להטעות אותך ומנסים להילחם כנגדך ומסתירים לך חלק מהדברים, לכן זה לא כל כך פשוט. וארגוני מודיעין בונים את עצמם על ידי ארגון מיוחד, תהליך מאוד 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 קפדני ותוצר מאוד מובנה. תהליך, תוצר על מנת לפרש את המציאות, ועדיין טועים. ויש לזה בעיניי כמה, נקרא לזה, טיפולוגיה מאוד מאוד מסוימת של טעויות שהן כשלים שעל בסיסם מבנה המודיעין. ואני מציע שנתחיל רגע אחד מלמה טועים. כלומר, מה הכשלים שעומדים כאבני נגף בפני המודיעין שכל ארגון מודיעין יכול ליפול עליהם? הכשל הראשון הוא הכשל הברור ביותר. כשאתה רוצה לדעת משהו במציאות, אתה פותח ספרייה, אתה יחס לגוגל, אתה מוצא את מה שאתה מוצא. כשהמודיעין רוצה למצוא משהו במציאות, הוא צריך לאסוף עליו, כי האויב מסתיר אותו. ואז הוא ממקד את היכולות של המודיעין, וממקד אלומה מסוימת, ואז הוא מאיר פינה בתוך חדר חשוך. ובפינה הזאת הוא מזהה המון דברים. ברגע שאתה מזהה המון דברים, יש נפח מידע שאתה מתחיל, נגיד, אתה כצרכן, אתה קורא אותו, יש המון מידע, אתה יכול להתחיל לקרוא מהבוקר עד הערב, אתה לא תסיים לקרוא את המודיעין. אבל תזכור שזה רק פינה אחת של החדר החשוך. יכול להיות שבפינה השנייה יש משהו שאתה לא יודע. אתה בכל יום למד דברים נפלאים על הפינה המוארת, מה עם הפינה החשוכה. להטייה הזאת קוראים הטייה איסופית. ועליו שזה נראה כל כך ברור בתוך האנלוגיה של החדר החשוך, כאשר אתה ביום יום מוצף במודיעין פנטסטי, אתה לא מודע לכך שאתה רק רואה חלק מהתמונה הכללית. ניתן רק דוגמה אחת. הייתי מפקד דוגדה ברמת הגולן בזמן מלחמת האזרחים בסוריה. היה לנו מודיעין מצוין על סוריה, אבל הוא היה לא רלוונטי, כי הוא לא היה מודיעין על אזרחים, הוא היה מודיעין על צבא. וכשהצבא משקר אחד לשני, אז אתה מודיעין של שקרים. וכשאתה רואה את ההתרחשות של אנשים ג'יהאדיסטים וכל מיני ארגונים אסלאמיסטים כאלה שעל הגדר, אתה לא יודע עליהם דבר, משום שיש לך הטעיה איסופית. אז הטעיה איסופית זאת היא דבר נורא נורא מורכב, צריך להיות מודע אליו, צריך לדעת שאתה רואה רק מה שאתה רואה, רק מה שכוון, ומי מכוון את המצלמה, מי מכוון את הפנס, לא ברור, לפעמים זה מובן, לפעמים הפנס נודד, כך דוגמה, בפינת החדר ראית אכבר, ועכשיו האכבר זז, אתה מכוון את האלומה אחרי האכבר. הפינה הייתה נורא חשובה, האכבר הסיט אותך אליה. לפעמים יש אירועים מרכזיים שמתרחשים והאמן בכלל לא מודע אליהם. אתם עשיתם עכשיו, לפני שבוע, כנס על תקיפת הכור הסורי.
הקשבתי לכל הכנס הזה, גם פרסמתי אותו בערוץ, אבל לא היה שם משהו אחד מאוד חשוב על איך גילו את ה... כן. על עצם העובדה שיש קור, ופה אמן לא ידע על זה כלום, וזה התגלה באיזה מבצע אקראי של המוסד, שהעתיקו קונן של איזשהו אלוף או פקיד סורי, כן, במלון. זאת אומרת, אם לא היו מעתיקים את הקונן שלו מהמחשב, כנראה שבכלל לא יודעים שיש... זאת אומרת, אמן לא הצליח לגלות את זה במסננת שלו. אז זו דוגמה מצוינת, אני חושב, כי היא נוגעת לקשל מידע, קשל השני. כן, זה קשל טכני פשוט, לא הצליחו. לא, זה לא קשל טכני. הקשל הזה, מהסוג הזה, נקרא לו קשל... איתי ברון, שהוא חבר טוב ואיש מודיעין המשובחים, באמת, אחד הקצינים המבריקים ביותר שיש, נהג לחנות את מה שאנחנו מחפשים, הוא עשה הבחנה בין סוד, חידה ותעלומה. זאת המשגה של איתי. כאשר סוד הוא לגלות משהו שהאויב מסתיר. למשל, האם ה-S300 בסוריה? אללה ירחמו, הוא כבר לא שם, הוא בידיים סוריות או בידיים רוסיות. זה סוד. כמה, האם יש, כמה, איזה אמל"ח, באיזה טווח נמצא בידי האיראנים? זה סוד, צריך לגלות את הדבר הזה. הקור הסורי הוא משתייך לעולם של החידות. כלומר, מה זה חידה? זה פאזל. יש הרבה פרטים, אתה צריך לראות את התמונה ולהגיד, אהה, הבנתי, זה פתרון החידה, זה הפאזל השלם. במקרה הסורי, הפאזל היה, חלקי הפאזל היו קיימים עוד מ-2002. אתמול פרסם, אמן, צהל פרסם שב-2002 יצא מסמך של הזירה הטכנולוגית של אגף המודיעין, שמצביע על אפשרות קיומה של פרויקט לא קונבנציונלי על אדמת סוריה. זאת אומרת, היו רמזים גם לפני... כן, האם עשו... אבל זה לא מודיעין, כן. זה לא פותר את הפאזל. זה לא אומר, יש קור גרעיני בדיר אזור, פלוטוגני, שצפון קוריאנים עובדים שם. זה לא המודיעין שזה נותן. זה נותן חשד מסוים. ועכשיו צריך על עצמי למצוא עוד הרבה מאוד פרטים קטנים. האם, סתם ניקח דוגמה, האם מישהו אוכל אוכל סיני בסוריה? כן, לא דבר טבעי, שאנשים אוכלים כזה אוכל שם. עוד פרטים קטנים, טיסות, עניינים פה שם. ואז לאט, לאט, לאט אתה צובר את הפאזל. מה שאתה מציין, זה החתיכה האחרונה של הפאזל, שפתאום הביאה את התמונה השלמה. ועכשיו יש ויכוח, האם זה המודיעין, או הפאזל שהיה ברקע, הוא אפשר להניח את התמונה האחרונה של הפאזל, מי האחראי? במקרה הזה אני חושב ש... רוב הקרדיט צריך לקחת את הכבוד, מגיע למוסד בעניין הזה, על פיסת הפאזל האחרונה, משום ש... אני אגיד לך ככה, גם אני כראש אמן קיבלתי ניירות מהסוג הזה של 2002, אפילו סתם קוריוז, קיבלתי נייר אחד, שיש חשד לפרויקט גרעיני של חיזבאללה. אז זה יכול להיות שבעוד כמה שנים יגלו שזה אמת, ואז ימצאו את הנייר הזה, אבל באמת לא עשינו איתו עבודה, אז אני נכנס לתוך התהליכים הגדולים. ויש גם עניינים של תעלומה. תעלומה זה דבר שאתה לא יודע. לא, מה נסראללה יחליט לעשות? כאשר נתחיל להפיק את הגז בקריש, זה תעלומה. אני לא בטוח שנסראללה יודע, הוא יודע שהוא הולך על הסף. ואיך הוא יגיב אחרי שאנחנו נתקוף? הוא גם לא יודע, תלוי מה נתקוף, מה פה ושם. אין הסוד, גם אם יהיה לך רנטגן למוח שלו, אתה לא תגלה את זה כלום. גם בתוך האוזניים שלו זה לא קיים. ולפעמים המודיעין דורשים דברים שהם קצת מהסוג הזה. קשל אחר הוא קשל התרבות. יש... כשאתה לומד על האמן ולומד על המודיעין, האירוע הכי גדול באמן, זה ההפתעה של 73. זה טראומה הכי גדולה. זה טראומה מכוננת, זה טראומה שבנתה הרבה דברים איכותיים באמן. זה עד היום זה משפיע על המסע באמן? בוודאי, בוודאי. זה לא, אני חושב שאמן גם בחוכמה לא נותן לזה להישכח. כלומר, כבר היה משבר, שילמנו את המחירים, אז למה לבזבז משבר טוב ולשכוח אותו? ההפך, הוא צריך לחיות, לנסות ללמוד מה עדיין רלוונטי מהקשר. הוא גם היה משבר נפלא במובן הזה שהאנשים שהיו שם, הם היו מבריקים ברמה מרשימה ביותר. אנשים, רחבי אופקים, מעמיקים, למדנים,
הם חכמים באופן שאף פעם לא יכול להגיד, זה היה חבורה של מטומטמים וטעו. ולכן זה כזה גדול, והטעות הייתה כל כך טראומטית בהיסטוריה של מדינת ישראל, היא שינתה את מדינת ישראל לעד. גם לכן, המידע שנאסף, סך הכל היה מידע נכון. ובדיוק, וכאילו אחר כך בדיעבד, בדיעבד רואים שכל המידע היה שם. אז הסיפור הזה, חלק מהדברים שאומרים, תשמע, אם היו קוראים שירה, לא יודע אם שמעת את זה, אולי דוקטור קידר בטח דיבר, הוא מדבר הרבה על תרבות, אם היו קוראים שירה מצרית, והיו מבינים מה קרה בין 67-73 במצרים ובסוריה, אולי איזו הפתעה לא הייתה קורית, כי אתה לא חי את התרבות של האחר, אתה לא מבין את הסמלים, אתה לא מבין את הניואנסים, אתה לא גדלת בעולם אחר, והם נמצאים בעולם אחר. האם אני או יודע להבין מחנה, מי שגדל במחנה פליטים בעזה או מי שגדל בכלא הישראלי ואני יודע לדבר, יודע להבין את הניואנסים של ההתכתבויות והסמלים האסלאמיים שנכנסים בתוך העניין הזה. דבר אחר כך מה עושים כדי להתמודד עם הסיפור הזה, אבל אין ספק. מה שאתה אומר זה טוענה מאוד נפוצה כלפי, במיוחד כלפי אמן והמוסד, גם אומרים ש... מה הם מבינים במזרח התיכון? הרי הם לא מהמזרח התיכון, הם חיים פה כמו תרבות זרה כזאת, מערבית. כן, אז אפשר להגיד, מה אלוף איימן, מה הוא בכלל מבין בראש של האיראני שחי באימפריה הפרסית, כן, עם כל הרעיונות שלו על האומה הארית. כן, אבל אני רוצה להגיד לך פה דווקא להגנתכם. כי אני רואה עכשיו אירועים שקרו בין רוסיה לאוקראינה. עכשיו, אי אפשר להגיד שאנשים ברוסיה כן, לא מבינים את האוקראינים. קשה מאוד להגיד את זה, כי אתה אומר, מה, הם מבינים שפה, הם חיים באותה תרבות. יותר מזה, אפשר להגיד שגם האנשים שהיום נלחמים, הם למדו באותם נכון. בתי ספר צבאיים. נכון. כן, זה משהו, כאילו, יש פה תמונה מלאה, וכשאתה נכון. גם חודר מודיעינית לתוך המדינה, ואתה בא ויש לך כישלון טוטלי. נכון. אני לא מדבר עכשיו על הכישלון הצבאי, הצבא בא מוכן למלחמה אחרת. כן. אני מסכים איתך לגמרי, ואני רוצה להגיד משהו בזכות האחרות. ההבחנות הטובות ביותר, שלפעמים אתה יכול לגלות על החברה שלך, הן מרחוק. כלומר, אם אתה רוצה לשמוע הבחנה ביקורתית על ישראל, סביר להניח שתמצא הבחנה ביקורתית רעננה ממישהו שבא מתרבות אחרת שמתבונן על ישראל. נגיד חייזר, שמסתכל בעיניים רעננות לחלוטין. ללא הטיות, ידע להגיד דברים שאתה בתור ישראלי שצמח כאן כבר התרגלת לריח, אתה לא מרגיש את הדברים האלה. לכן האחרות היא לא דבר רע בהבחנות אסטרטגיות לפעמים. אבל יש לה דיוק מסוים ויש לה כשלים מסוימים שצריך לדעת לטפל בזה. אנחנו נדבר תכף על איך פותרים את זה, אבל אני ממש מסכים איתך. ובין רוסיה לאוקראינה יש את היוהרה שנובעת מאשליית ההיכרות. אל תספר לי, אני יודע מי זה. זאת אומרת, גם אני ראיתי את זה על אנשים שערביסטים, שמאחר והם הם, הם, הם גדלו בתוך החברה הערבית והם למדו ערבית, זאת אומרת, אל תספר, אני יודע. וזה גם כן טעות, זה גם קשר, זה מונע ממך את הספק, את ההתבוננות הביקורתית החיצונית מנקודת מבט שלישית על עצמך. אז אני צריך לזכור את זה. יש את הקשר של הדמיון, וקשר הדמיון הוא פעמיים. אתה יודע את זה, שאנחנו רואים רק מה שדומה למשהו שאנחנו מכירים. כלומר, ישנם, לא ניכנס פה יותר מדי למבנה איך המוח חושב, אבל אתה רואה מה שמוכר לך בתבניות אידיאליסטיות או קיימות, בזיכרון שלך, בהתנסות שלך, וכדי למצוא את עצמך בתוך הסבך הזה של אי-ודאות, אתה מחפש את האורגנים האלה. ואתה חפש את המהר. רוב האנשים, בעיקר פרקטיקנים, טקטיקנים, כשאתה בלחימה בשדה קרב, אתה חייב להבחן מהר מה יש מולך. וככל שתגיד מהר יותר, אני במערב, אז אתה תדע שהכוח הבעייתי ביותר זה לא הכוח שמולך, אלא הכוח שבאגף שלך. ואתה תדע מהר מאוד שאם אתה לא פותח את הציר לאחור, תכף יחסמו אותך מאחור. כי אתה מהר מבין שזה מערב. כך שורדים אנשים. והנטייה הזאת היא להגיד מהר, זה, כי ראיתי שלושה, ארבעה סימנים, היא כשל של
מונע ממך לדמיין דבר חדש, דבר אחר. אני אתן דוגמה עליי. לפני שומר חומות, אנחנו ראינו את הקשר שנוצר בין עזה לירושלים. זה לא סוד. אנחנו ממש ראינו את הגברת הכוננות בעזה. אנחנו ראינו שהם הולכים למשהו גדול, שהם הולכים, שהם לא יעבור בשתיקה, המשך ההתחממות בירושלים. ועד שלושה ימים לפני כן, אני לא חשבתי שהם יירו לירושלים. מה חשבתי שהם יעשו? הם יירו לעוטף, אולי לאשדוד, אולי לבאר שבע. זה נראה לי דרך הפעולה האפשרית היותר סבירה. ירי לירושלים, כשבסוף הבנו שזה מה שקורה, הבנו שעות רבות לפני כן, כדי לתת, הספקנו לתת את ההתראה להערכות, אבל אני לא דמיינתי את זה. כי זה לא קרה בעבר. מה קרה בעבר? כל מה שראיתי. ולחשוב על החיבור. אחר כך, כשאתה חושב על זה, אתה מוצא את זה בדברים שהם אמרו אפילו בפומבי. אתה מוצא שאין חיבור בין ירושלים לעזה. מה הדבר הכי טבעי? כאשר אתה מחבר בין ירושלים לעזה, לראות מעזה לירושלים. זה כאילו, הפתרון אחר כך הוא תמיד קל. אבל זה הסיפור של הקשר הדמיון. הוא קשר כפול. אחד, אתה ממהר למצוא דמיון. אתה ממהר לאתר, אוקיי, זה זה. ופעם שמצאת את הדבר שהוא דומה, אתה לא מצליח למצוא את הדבר הלא דומה, הדבר החדש. אתה לא יודע לחפש אותו. כמו שאתה נמצא בסוג של היסטוריציזם, תמיד אומרים שהצבא מתכונן למלחמה שהייתה. כן. זה לא סתם. ולא סתם. הקשר הזה נובע גם, וצריך להכיר בחולשות של אנשים. בן אדם שהתקדם בצבא, הגיע לדרגת אלוף, הוא כנראה היה מפקד טקטי טוב. ובן אדם שהגיע בדרגות בחירות באמן, היה כנראה ראש מדור יעדים טוב, ראש מדור זוטר טוב. היכולות הקוגניטיביות הנדרשות ברמה הטקטית הנמוכה הן שונות מהיכולות הקוגניטיביות שנדרשות ברמה ההמשגתית התיאורטית של הרמה האסטרטגית. שם נדרש כושר חשיבה אחר. ולכן צמיחה לינארית מלמטה למעלה, ללא איזשהו שלב של עדכון יכול להביא לרמה שזה מחמיר את המצב. ואנשים שהם מאוד מוכשרים ברמה הטקטית, עוסקים בתחום מופשט, שהם לא יודעים לאכול אותו ברמה האסטרטגית. וזה מוביל אותי לקשל האחרון, שהוא קשל נורא חמור. יש מספר רב של הטיות קוגניטיביות, נכתב עליהם רבות, אני לא ירחיב, אבל אחת מהם שאני הייתי ער להרבה, זה נושא הטיית האישוש. אתה מתעלם מפריטי מידע שסותרים את הקונספציה שלך, ואתה מייחס חשיבות אדירה לפריטי מידע שמאששים את הקונספציה שלך. עכשיו, קונספציה זה דבר טוב. אי אפשר לחיות בחיים בלי קונספציה. אנחנו כולנו חיים בקונספציה, ככה בנוי המוח האנושי. נכון, אתה לא יכול להסתדר. ואבולוציה, חלק מאבולוציה. חלק מההישרדות שלך, זה מהר מאוד להמשיג מערכת, להגיד, אוקיי, זאת משפחה. כל מי שאומר, אל תהיה שרוי בקונספציה, אין דבר כזה. אין כולם דבר. שרויים כל הזמן בקונספציות. נכון, זה מסגרת גם של הזיקות שאתה רואה בין גורמים, וההיגיון שאתה נותן לזיקות, זה מערכת חוקים שאתה סומך עליה. הקונספציה הגדולה ביותר היא קונספציית הכסף. ביום הראשון שמישהו לא יפריך את הקונספציה הזאת, הבנקים יקרסו לחלוטין, כי אנחנו יודעים שזה קונספציה, זה שקר שכולנו חיים בתוכו, אבל הוא מסדיר את חיינו, הוא מאפשר סדר בחיים שלנו. עכשיו, מאחר וזה גורם ביטחון, ובעולם המודיעיני לפעמים הוא נובע על בסיס ההטיות, כל ההטיות הקודמות, הטיית האיסוף, כל ההטיות הקודמות, הגעת לרמה שאתה אומר לעצמך, אוקיי, אני יודע מה יש פה. עכשיו מגיעים מלא מלא פריטים של מידע, הם ברמת סמך, נקרא לזה אחרת, רמת הסמך, זה מושג שאומר מה המהימנות של פריט המידע. לא כל פריט מידע שאתה מקבל הוא באותה רמת מהימנות. וזה נורא חשוב לדעת, כי פריט מידע נראה כמו כל פריט מידע. תמונה נראית כמו תמונה, ידיעה נראית כמו ידיעה, אתה צריך לדעת מה רמת הסמך. גם אם נגיד שאתה מנטרל את העניין הזה ואתה רואה כל פריטי המידע שהם באותה רמת סמך, רמת הפריטים שמאששים הם יהיו בעיניך הרבה יותר חשובים, אתה תזכור אותם מהפריטים שמפריחים את התיאוריה שלך. אבל פה גם בארגונים גדולים,
ואנחנו רואים את זה ברוסיה במיוחד, כשאין לך דמוקרטיה ואתה צריך לדווח את מה שאנשים רוצים שאתה תדווח. אבל אני חושב שזה לא קיים רק ברוסיה, גם בארץ, הרי סך הכל אנחנו נגיד בנושא האיראני, יש קונספציות כבר מושרשות, ואז אני לא יודע, כל אחד שעובד באגף המודיעין, בסוף הוא יודע מה הקונספציה, הוא יודע מה אנשים רוצים לשמוע ממנו. כן. האם לא צריך פה אנשים כמו, אני לא יודע, דוקטור יגאל בן נון כזה, שבא ואומר, חברים, הכל לא נכון. זאת אומרת, לא פריט כזה ואחר, אלא בא לאתגר את כל המדיניות של צה"ל. כן. אגף המודיעין אומר, צריך למחוק הכל, הנה דף לבן, אני אסביר לכם מה התמונה האמיתית. עכשיו, אני לא אומר שהוא לאו דווקא צודק, אבל זה ממש לאתגר את התפיסה הבסיסית שלך, שיכולת שאתה, כשאתה תאתגר אותה, אתה תגלה דברים שאתה לא רואה אותם. כן. אז זה מוביל אותנו כבר, אם הסתכלנו ככה ברמה קצרה על הבעיות ועל האתגרים, כבר על הפתרון, ואני אגיע למה שאתה אומר על הדעה האחרת ועל התרבות הארגונית, וזה אולי הלקח המרכזי שאגף המודיעין הפיק ממלחמת יום כיפור. היו כל הידיעות, ואפילו היו מספר קצינים שאמרו, שעומדת לפתוח, כל מה שאנחנו רואים, זה אומר שתהיה מלחמה. והדעה הזאת היא נאמרה, אבל הדעה הזאת היא לא זכתה לשום הדהוד ופעולה, והיא אפילו לא טיפסה ממש במעלה שרשרת הפיקוד של אגף המודיעין, זה נשאר שם איפשהו, והיו כנראה מספר אנשים שאמרו את זה. זה הכניס לתוך אמן שני דברים. אחד, עולם האיפכא מסתברא, שזה אומר שבכל סוגיה מודיעינית כבדה, אתה לוקח גוף שמנחה אותו להסתכל על כל המודיעין ולפרש את ההפוך. זאת אומרת, להחליט מראש, הם הולכים בקונספציה הפוכה מהקונספציה הראשית, והם משתמשים בכל המודיעין כדי לרושש קונספציה. זאת אומרת, הם לא מגבשים דעה נוספת. זה קיים היום בכל נושא מודיעיני? כל סוגיה כבדה של דילמה שהייתה לי כראש אמן, או שהיה לרחת מחקר, אז אמרנו, בוא נבקש איפכא מסתברא, כדי א', לוודא, לראות רגע אחד שאנחנו בכיוון הנכון או לא, ולבחון את הדברים, ואז לראות אם אנחנו נמצאים. יש עוד שיטה אחת של צוות אדום נקרא לזה, היא לא קשורה לזה, כלומר, לתת למישהו בעיניים נקיות, לתת לו את כל המידע המודיעיני ושיגיע למה המסקנה. זה לא איפכא מסתברא, בסדר? איפכא מסתברא זה מראש אתה מחליט שאתה בקונספציה הפוכה מהקונספציה הנוכחית. הדבר השני, אז רגע, אני אגיד משהו על זה, זה הדבר השני שקרה זה עידוד החשיבה האחרת והאחריות האישית של קציני מודיעין. העניין הזה של אחריות אישית ואחריות להתראה, דבר עמוק בתרבות. ראשית, זה אומר את הדין הזה, אין היררכיה במחקר, במסקנה המחקרית. זה שאתה יותר בכיר ממני, זה לא אומר שאתה יותר חכם ממני. ואם אני מגיע למסקנה מחקרית כזאת, זכותי וחובתי להצביע על הפער העמדות שיש ביני לבין מפקדי. הוא חושב ככה, אני חושב אחרת. וחובת ההתראה האישית הזאת מגיעה עד ראש אמן. אני הייתי מקבל ניירות של רבי סרנים או סגנים שאמרו שהם חושבים אחרת מתת אלוף. עכשיו הם מנמקים למה הם חושבים אחרת, והתרבות הארגונית של אמן אומרת לעודד את הדברים האלה. כשאתה יושב בשולחן כראש אמן, אתה לא יושב רק עם תתי אלופים. זה ממש לא כך, אתה לא, אתה אלוף רק תתי אלופים, כמו שנגיד יש בזרוע היבשה, אני גדלתי בזרוע היבשה, אני טנקיסט. אתה בדרך כלל עובד עם הפקודים שלך. ואגב המודיעין בכוונה יביאו סגנים, סרנים, רבי סרנים, ובכוונה גם כשמגיע מישהו להציג עמדה, למשל בנושא סוריה, הוא יביא עוד מישהו איתו, עוד שניים איתו, לא בא אחד שמייצג, הוא יודע הכל, אין כאלה דברים, כלומר זה התפרק לחלוטין לסיפור הזה. הדבר הנוסף שקרה, ופה ניתן קרדיט לאחסניה שבו אנחנו נמצאים, זה ההבנה של ראש אמן דאז שחייבים להסתייע באקדמיה. ואי אפשר שמדינת ישראל תסמוך רק על אגף המודיעין ועל המודיעין הצבאי ועל החומר המסווג. אם תיקח פרספקטיבה אחרת של
פרופסורים, דוקטורים שלמדו וקראו שירה וקראו מה שאתה רוצה, והם יסתכלו על מערכת ויתנו חוות דעת עצמאית, ביקורתית, רעננה, זה יעזור למערכת. ועכשיו אני רוצה להגיד לך משהו על הסיפור של האם אנחנו צריכים אנשים כמו יגאל בן-נון. מה שאנחנו צריכים זה ההתבוננות הביקורתית על טקסט ועל מעשה, מבלי להכניס דעה מוקדמת, ואם אתה מכניס דעה מוקדמת לדעת שאתה עם דעה מוקדמת, כאלה חוקרים אנחנו צריכים. זה חוקרים מאוד מסוימים, שהם לא קוראים טקסט כי, למשל אני אקח את האנלוגיה שנתת, אתה קורא את המקרא כשאתה מחזיק את כל הגמרא בראש. אתה לא יכול לקרוא את המקרא. אתה קורא... אתה בא כבר עם סט. אתה בא כבר, כן. אתה בא עם דברים שלא ראית, ולכן אתה צריך לקרוא את מה שיש, לנסות לנתח את מה שיש. ואז אתה מחליט איך אתה מטפל בעניין. וכאן יש כמה גישות. יש את הגישה הקלאסית של לימוד, עיבוד, הכללה, המשגה, מסקנה, שאתה ככה צובר את הדברים, ואז אתה מגיע למסקנה, ואז אתה מלמד את האחרים. גישה של המומחה. כלומר, המודיעין כולל בתוכו אנשים שהם המומחים, הם למדו, יש להם איזשהו סוד כזה, ויש להם גם, הם נורא נורא חכמים בעצמם, והם יסבירו, הם ילמדו, הם ינחו, הם האורקל. אתה רוצה לדעת מה קורה, לך לאורקל, לך ל... כלומר, הוא יסביר לך מה קורה. זאת גישה מאוד מסורתית, מאוד שנה, היא לא מתאימה בכלל למהפכת המידע שבה אנחנו מצאים, היא לא מתכתבת עם משבר הסמכות שאנחנו נמצאים, היא בכלל לא שם. גישה אחרת אומרת גישה מדעית, יש אמת איפשהו, צריך לחפש את האמת הזאת, להשאיר עליה השערות, זה, למשל, פרופסור בן ישראל, הוא כתב על זה ספר, ואחר כך להפריך, לחפש את ההפרחה, ואז מההפרחה לחפש את המסקנה אחרת וכולי. היא גישה שהיא מאוד מאוד מותאמת לעולם המדעי, שבו המידע הוא, אני חושב שהוא פחות או יותר בלתי מוגבל היום, ואת כל ההטיות הקודמות של איסוף מידע, אתה לא... תגיד, יש לי שאלה, בכל המערכת הזאת, למערכת פוליטית יש בכלל איזשהו משקל? כי אני ככה מתאר את עצמי, נגיד, אנחנו באים עכשיו לחדר, יושב פה ראש הממשלה, נגיד, היום לפיד. אני כרגע לא בעניינים פוליטיים, לא בעד, לא נגד, כי יושב לפיד או פלוני, אלמוני אחר. עכשיו, בגיע אלוף איימן, עטור תהילה, במדים, מאחוריו כל אמן, מה בכלל ראש ממשלה יכול לעשות מול אלוף איימן, כשהוא בא ומציג לו דברים ומציג לו קונספציה? אין לו שום דרך לבחון את זה, אין לו שום דרך להבין מה בכלל צריך לעשות, אין לו גם גוף אחר, שיכול לבוא להגיד לו, רגע, אלוף איימן טועה. ניסו לעשות מועצה לביטחון לאומי, שאמורה להיות איזשהו משקל נגד למערכת ביטחון, אבל בפועל אין היום. כן. ראשית, לא כל... הרבה מנהיגים לא מקשיבים למודיעין. דווקא אני אפתיע אותך. למשל, שמעון פרס היה... הוא ממש אחז בזה כמעט כדעה מוחלטת, שהוא עושה את הדברים בלי המודיעין. הוא מקשיב למודיעין, אבל הוא עושה את הדברים. למה? כי המודיעין... הוא בא מתוך גישה מסוימת ביטחונית, גישה מסוימת שנטועה בתרבות הצבאית, מכל מיני סיבות, והוא מדינאי, שיש לו חזון, והוא רוצה לעשות דברים. לכן, זה בסדר גמור לשמוע אותם, אבל הוא לא מוכרח לפעול... אתה צריך להיות בקנה מידה מאוד רציני בשביל להגיד לאנשי צבא, לא. לא. כי אחרת יגידו לך מחר, מה, אתה טמבל, אמרו לך. זה נכון. למה לא עשית? אמיר איימן בא לך, הסביר לך מה הבעיה. זה נכון, אבל זה כאילו, זה אחריות שלי. אתם, אני שומע, אני מקשיב לכם, אני לומד את מה שאתם אומרים, אני לא מזלזל במה שאתם אומרים, אבל יש לי חזון, יש לי תפיסה, יש לי ניהול סיכונים שלי. לא באתי לי פה, לתפקיד שאני נמצא כראש ממשלה או משהו, כדי לעבוד לפי התכתיבים שלכם. יש לי משהו אחר, ויש לי שיקולים אחרים, ויש לי מידע אחר, ויש לי זכות. הוא לא בודד בעניין הזה. ישנם אנשים שהם רואים את עצמם וחשים שהם לא מוכתבים, לא עומדים ומחכים למה יגיד להם המודיעין, מה צריך לעשות.
אתה תן את המודיעין, אני אחזיק את המנהיגות אצלי. זה נכון, שבכל מה שקשור בעולם הסוד, בעולם הנקרא לזה החידות, כלומר בעולם של המודיעין אין אלטרנטיבה. זאת אומרת, מה שיש לך זה מה שנשמח על ה... קשה מאוד להתווכח איתו, אבל זה גם טוב. משום שבעולם הזה, לא בעולם התעלומות, לא בעולם של מה יעשה נסראללה, מה יעשה סדאט ב-77, אלא בעולם של האם הנשק נמצא פה או שם, כמה אנשי מיליציות שיעות יש, מה זה מאיים, זה דבר שהוא כאילו, אין באמת אלטרנטיבה. אבל אני אתן לך דוגמה משנות ה-90, כשחוזר מפריז יהודה גיל, עם איזה דוח כנראה מפוברק של אלוף סורי, ישראל מתחילה להזיז טנקים לרמת הגולן, הסורים רואים שישראל מזיזה טנקים, מתחילים להילחץ. Mm-hmm. אתה מבין, פה המודיעין לקוי יכול להוביל גם למלחמה. כן, לכן מערכת במצב מודיעין... במצב מסוים. כן, מערכת מודיעין צריכה להכיל יתירות, וצריכה להכיל כללים מסוימים של אישוש לפני שהיא מוציאה התראה, ולמדנו את זה על בסיס ניסיונות. אתה לא סמך פרט מידע בודד. יהיה מהימן ככל שיהיה מהימן, אתה מוציא את ההתראה, כי אתה צריך להצליב אותו ואתה צריך ל... זה עבודת מודיעין. לכן, במקרים כאלו שבהם, וזה קורה כל הזמן, זה קורה עד היום, שעל פסמך פרט מידע אחד מדהים ככל שיהיה, כל המערכת מתארגנת, תפקידו של ראש אמ"ן, תפקידו של המודיעין להגיד רגע, רגע, זה לא, בוא נשים את הדברים בקונטקסט. הקונטקסט הכללי האסטרטגי הוא כך וכך וכך, איפה מהסוריה נמצאת, איפה לבנון נמצאת, איפה העולם נמצא. שניים, הקונטקסט של המקור, איפה המקור נמצא, מה הוא עושה. למה אין לנו גופי מחקר שהם לא נמצאים בתוך הצבא או בתוך האמן, שיכולים להיות איזשהו משקל נגד. אז יש. זאת אומרת, אני כראש ממשלה, אני יושב, מגיע אליי אלוף איימן אומר, מחר תפרוץ מלחמה עם איראן, אני יכול להרים טלפון לעוד מישהו, ולשאול אותו האם זה קורה, אומרים לי, אלוף איימן טועה. יש. בתוך העולם המסווג, יש אמן, יש מוסד, יש שבק, יש המל"ל, המועצה לביטחון לאומי, כולם לפי מידורים רואים את כל הסודות, רואים את כל החומר המודיעיני, ויש שקיפות בעניין הזה. יש אמון ושקיפות, יש חוקי מידור, כן? ברור, כן. אבל מעבר לחוקי מידור. ולכן, בסוף זה מסקנה אישית של בן אדם, של שניים, שלושה אנשים, יכול ראש הממשלה להרים טלפון וישאול את ראש המוסד, תגיד, אתה מקבל את המסקנה הזאת? אתה לא מקבל את המסקנה הזאת? הם רואים את אותו מידע. ואז הם יכולים לגבש. היו מקרים שבהם, למשל, שבק הגיע עם עמדה א', למשל, בצוק איתן, שבק אמר, עומדת לפרוץ מלחמה, ואמן אמר, זה רק פיגוע שיכול להתפתח למלחמה. ודנו בוויכוח הזה. זה קרה גם במקרים שהיו לאחרונה, אני לא רוצה לפרט את הדברים, אבל זה קרה גם לאורך ההיסטוריה, שבהם יש, זה על סמך המסווג, ועל סמך הלא מסווג, זה בדיוק הסיפור של להסתמך על האקדמיה, להרחיב. ובעניין הזה, בנימה ביקורתית, מה שהוא אמר, שזה עדיין לא הגיע למעמד הנדרש. שני דברים לא הגיעו למעמד הנדרש בהמלל, שהוא רצוף באנשים טובים, אבל אין לו את יכולת המחקר, הוא לא דומה בכלל ליכולות המחקר של אגף המודיעין, בשום קנה מידה ובעומק ובאיכות, וגופי מחקר חיצוניים, כמו שיש בארצות הברית, כמו שיש שם גופי, העולם הזה של ה-think tanks, של גופי מחקר שמסתכלים רחב, אחר. שהם מוצאים לך עבודות, מחקר, רציניות. אז זה קיים, אבל אני אגיד ביושר, ואני חושב שאני כאן נותן גם ביקורת עצמית על עצמנו, על ה-NSS, וגם קצת על המערכת. לא תמיד זה הדבר שנקרא ומתייחסים לזה בצורה רצינית. כן, ה-NSS מוצאים מסמכים כל פעם, עמדות כאלה, מאמרים, אפשר להגיד, מדעיים, אני לא יודע עד כמה זה משפיע על מקבלי החלטות. זה נכון, אנחנו רוצים יותר, ובדרך כלל, כאשר יש דעה אחרת, שאנחנו חושבים אחרת, אנחנו עושים את זה הרבה יותר משמעותי. למשל, הסיפור של הסכם הגרעין, כמו שאתה שם לב, אז בעוד שכולם רצים למנוע את הסכם הגרעין, אנחנו מביאים פה עמדה מנומקת, מדוע הסכם הגרעין זה הרע במיעוטו. אז זה למשל, אנחנו נשים להפיץ. עוד שאלה שאני רוצה לשאול אותך, האם במקרים מסוימים,
המודיעין למעשה מזיק להבנת התמונה. כי למודיעין יש הרבה מאוד מקורות. כן, אתה עובד עם הרבה מאוד מקורות, שאתה מגיע למידע שונה ממקורות אנושיים, שאתה מגייס סוכנים, לא יודע, אתה בתור אמן או אתה בתור מוסד, לא משנה, המידע בכל מקרה זורם לאמן, או שאתה מגלה את זה באמצעים טכנולוגיים, ואז המידע הזה למעשה גורם לך כל פעם למצב שהנה עכשיו אני מבין משהו, אני כל פעם בונה עוד קונספציה, עוד קונספציה, ובסוף כל המידע הזה לפעמים הוא הופך נגדך, כי אתה לא מבין סך הכל את התמונה הגדולה, ויש לך, אבל בגלל המידע הזה יש לך הבנה שאתה כן מבין. כן, אתה צודק. יש כאן שני דברים, אחד הכלל, אחד הבעיה של ההיקף, הצף, והשני הבעיה דווקא של הפרט. הבעיה של ההצף זה שאתה עמוס במלא פרטים. המון פרטים, המון המון פרטים, ואתה בקי ברזי רזי הפרטים, וככל שאתה מעמיק בתוך החומר המודיעיני, אתה מתמחה יותר בפרטים, כמו שקורה לכל מי שעושה במחקר. ואז לפעמים אתה עלול, סיכון, לא לראות את התמונה השלמה. כי אתה עמוק בתוך הסבך של היער, ואתה לא רואה את היער עצמו. ודבר נורא... אז אתה בונה קונספציות, כמו שהיה אצל סטלין ב-41, הרי היה ברור היום שהיטלר לא יתקוף עד שלא יסיים עם אנגליה. זה קונספט ברור מאוד, 100% זה לא יקרה. ולכן, אם לא היה להם את המידע והקונספט הזה, יכול להיות שאנשים בשטח ראו את ההכנות של הצבא הגרמני, והיה עדיף להם בכלל לא לדעת כלום. כן, כמו... כמו ב-73. קראתי מאמר נפלא של כלכלן, שניתח את ההשקעות התשתית הגרמניות, הכבישים, כל מה שהיטלר עשה. והוא אומר, זה די ברור שהולך למלחמה. זה ברור, מניתוח כלכלי, לא צריך, בלי לדעת שום דבר, הוא הולך למלחמה. ויש הרבה מקרים שבהם התבוננות תמימה מבחוץ, היא מספקת כדי להבין מידע שלפעמים כל הפרטים נדרשים. והאתגר של קצין המודיעין, מערכת מודיעין, זה לדעת לעשות גם וגם, ולכן יש תפקידים שונים. סתם דוגמת, הפיצול בין רח"ט המחקר, לבין ראש אמן. שניהם עמוק בתוך החומר, אבל שתי פוזיציות שאחת אמור להסתכל טיפה יותר רחב וכו'. ובכלל בין המודיעין לבין הקברנית, שהקברנית אמור להסתכל רחב יותר, אז זה מפצל. והבעיה השנייה, דרך אגב, היא לא פחות מסוכנת, זה אפקט ידיעות הזהב. יש ידיעה שאתה מקבל, שהיא מקבלת גלוריפיקציה, כמו הטעות שלי רגיל כשאתה ציינת את התכונות, אבל יש גם ידיעות אותנטיות, במקרה הזה היה מפובק, אבל יש ידיעות אותנטיות אמיתיות, שפתאום יש סנבור, ופתאום כל המערכת צמודה אליהם, ואתה צריך להגיד, רגע, רגע, זאת הטעיה, מה שאנחנו עושים עכשיו זה הטעיה, זה צריך רגע אחד להמתין עם זה, זה גם כן יכול, עודף מודיעין לפעמים יש בו בעיה. השאלה המתבקשת היא, אוקיי, אז מה עושים עם הדבר הזה? איך נמנעים מהפריט מידע הזה שמאפיל על הכל ועל הגישה שאני מצאתי אותה מועילה, היא גישה שלישית שקיימת בתוך הפילוסופיה של המודיעין נקרא לזה, וזאת היא הגישה המערכתית. מה הכוונה? הכוונה היא, אתה הרי רוצה להשפיע על המציאות. אתה רוצה בסוף שאנשים יקבלו החלטה אודות אירוע מסוים, החלטה לגבי התהוות מסוימת, כלומר, ופעולה. התכלית של המודיעין הוא לא רק להסביר לך מה קורה. זה קצת נאיבי להגיד את זה. שאתה אין לך דעה משל עצמך, אתה בא... זה נאיבי מאוד. בדרך שאתה בעצם מציג את המודיעין, כבר יש איזושהי סוג של המלצה. אתה רוצה כמודיעין לגרום לפעולה שתשלול את האיום, שתשפר את האינטרסים שלנו, כי בשביל זה אנחנו כאן. ולכן אתה צריך לאסוף ולהבין את המודיעין בצורה של המערכת שאפשר להשפיע עליה, שאותה צריך לעצב. והסיפור הזה הוא סיפור מורכב, כי המערכות באמת לא מציאות, לא קיימות באמת. מערכות, כמו קונספציות, זה צירוף של הדמיון שלנו, של פריטים, ואנחנו קושרים להם זיקות, ואנחנו אומרים, אוקיי, זאת המערכת, למשל, נגיד ככה, המערכת השיעית, המזרח תיכונית, היא סוג של, נקרא לתמנון או ראש, יש לו ראש בטהרן,
זרועות בעיראק, סוריה, מין זרוע צפונית כזאת, עיראק, סוריה, לבנון, יש לו זרוע דרומית בתימן עם החות'ים, יש לו מאחז בתוך ישראל עם השפעה על ארגוני הטרור הפלסטינים במימון, וכך יש מעין איזה ראש, שני זרועות וכוח פנימי לפיתה לגבולנו עם מערך אש וכוח בפנים. זה נראה כמו מערך קרב כזה, זה לא באמת המציאות, זה דמיון. זה אני חיברתי עכשיו... זאת קונספציה שלך. כן, זאת קונספציה. עכשיו, מה הגישה הזאת אומרת? הגישה הזאת אומרת, אני מספר לך, זה הסיפור. עכשיו, אתה תגיד לי, רגע, זה נכון, לא נכון, תן לי, תראה לי, אין לי הוכחה אחת שמוכיחה שמה שאמרתי זה נכון. זו תיאוריה מארגנת של מערכת מסוימת, אבל היא מאפשרת לקברנית להחליט איפה הוא פועל. למשל, איפה הראש נמצא, אתה יודע מה צריך לעשות לראש. איך חותכים את הידיים? אז איך נראה הידיים? איך חותכים? שיש לך, רוצים לייצר לך מיליציה שיעשה לך איום מצפון, היא נשענת על לוגיסטיקה, צריך לתספק אותה, בוא נחתוך את הלוגיסטיקה. איך עושים לוגיסטיקה עם שדות תעופה? אין בעיה, נטפל בשדות התעופה. איך עושים לוגיסטיקה? בציר קרקעי? נטפל בציר הקרקעי. יש לך מערכת שמממנת טרור? איך מממנים טרור? יש פה מערכת שלמה? בוא נחתוך את העניין הזה. כלומר, התיאוריה המערכתית, הגישה המערכתית אומרת, אתה mission oriented, אתה מוכוון, אתה כאילו בונה מערכת מול קבלת החלטה, כשהמטרה היא השפעה. אתה רוצה להשפיע על עזה. אתה אומר, אוקיי, בעזה יש שני דיירים, דיירים גדולים. חמאס, זה כמו דירה, דירת רווקים קראתי איזה פעם. היו פעם שני רווקים, היה להם בעלת בית זקנה, קראו לה הרשות הפלסטינית, נמאס להם, היא מושחתת, היא לא זה, זרקו את הרשות הפלסטינית לפני הגג, ועד נשארו שני הרווקים לבד בתוך דירה, אמר אחד מהם, אני אהיה בעל בית. ועכשיו הוא צריך לדאוג לביוב, לארנונה, למיסים, לכל הבעיות. אמר הצעיר, אני לא, אני ממשיך להיות רווק כולל, הוא יכול לראות מתי שהוא רוצה, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. אז על מי אתה מטפל כדי לשלוט בצעיר? אם אתה תקה בצעיר או תקה בבעל בית חמאס. אז זה לא באמת קיים, אין שני אחים, אין שני ארגונים, יש 30 ארגונים, כן? ולא באמת שליטה אחד בשני, אבל אתה מייצר עצמך מערכת, אתה אומר דרך המערכת אני פועל. או מה הקשר שבין המערכת באיוש לעזה, לחמאס בלבנון, לגאפ בסוריה, איך זה בנוי? ואז אתה אומר, כשאני פועל מול הג'יהאד האיסלאמי הפלסטיני, אז אני צריך לפעול גם בסוריה? וגם בעזה, למשל, כמו שעשינו בחגורה שחורה, אתה יכול לעשות את הדבר הזה רק כשאתה מתאר מערכת, איפה נמצא הראש, איפה הידיים, איפה התעשייה הצבאית וכו'. יש סיכון עם הגישה הזאת. היא קצת גישה שהביקורת עליה שהיא לא מדויקת. היא קצת, היא סוגרת פרצות בדמיון, והיא יכולה להוביל לחשיבת יחד מוטעת. והיא לא מותאמת לדבר הכי מסוכן. ושהמערכות משתנות. השינוי זה הדבר היחידי שקבוע בעולמנו, לא אני אמרתי. פעם שהמשגת מערכת, התחלת לפעול מולה, היא משתנה, היא מגיבה. אתה לא מגיב, אתה יכול להמשיך להחזיק בהנאה של, אני כבר ציירתי אותה, יש לי איזו אסתטיקה צורנית כזאת, עזוב אותי, אל תפריע לי עכשיו, זה שהיא זזה. ועכשיו אתה צריך להתאים מעצמך, אתה פועל, אתה משנה אותה, אתה צריך לשנות אותה, והסכנה הכי גדולה בתיאוריית המערכות האלה, שדרכה אתה מפרש את המודיעין למערכת, זה שאתה תקוע קצת. ותמיד יגיד לך מישהו, תשמע, זה לא נכון. אני יכול להגיד לך ולהביא לך פריט מידע שמפריך את כל התיאוריה שלך הזאת. אני חושב שגם מודיעין מפספס את האישיות של בן אדם. כי, נגיד, קראתי הרבה מאוד זיכרונות של אלופים גרמניים. ההחלטה של היטלר, לתקוף את ברית המועצות, מבחינת רבים מהבכירים בצבא הגרמני, זאת הייתה הפתעה גמורה. זאת אומרת, גם אם אתה מודיעינית, היית חודר לאותם אנשים, בזמן אמת, הם היו נותנים לך הערכה שגויה. לא מתוך זה שרצו לרמות אותך, מתוך זה שהם באמת לא חשבו שהיטלר יתקוף את ברית המועצות. תראה, אני פה עכשיו מכניס דעה אישית, יש תחום תוכן שלם במודיעין שנקרא פרופיילינג, שהוא תחום תוכן של פסיכולוגיה קוגניטיבית שמנסה לנתח
את המנהיגים דרך ניתוח פסיכולוגי, בריאותי, רפואי מנגד. בלי שהם עשו לו, הם כאילו מושיבים אותו על שיחת הפסיכולוג, בלי שהוא באמת הסכים לשכב בשיחת הפסיכולוג, והם מנסים לנתח אותו מהילדות שלו עד הבגרות שלו, מה יפנה, מה פה, מה שם. זה דבר מאוד מקצועי, אני לא מזלזל בזה לרגע. הרוסים עשו את זה עכשיו לזלנסקי. כן. עשו פרופיילינג, יצא לא טוב. אני חושב שיש כל כך הרבה, אני, יש לי ביקורת, כי הכשלים הם כל כך גבוהים בקשר לדמיון. אתה מיד מדמיין דברים, אתה מדמיין את עצמך, אתה מדמיין את האחר. זה נורא נורא מסובך, ולהישען על זה, ודרך זה להבין מה תהיה קבלת ההחלטות שלו. אבל קשה מאוד לצפות על השם, אתה הולך לנשיא, שהוא היה קומיקאי. כן. אתה אומר, הבן אדם אין לו שום רקע צבאי, הוא קומיקאי. לכן, מה הוא יעשה? אני לא מקבל את תיאוריית פוטין השתגע, וזלינסקי נהיה ככה, וסינואר השתגע, והוא יצא מדעתו. וזה בדרך כלל לפעמים חוסר הבנה שלנו, שאנחנו מתייגים אותו כמשהו פסיכולוגי, וגם יש בזה מידה מסוימת של יוהרה, בהבנה שאתה מסוגל להבין אדם שמעולם לא פגשת ומעולם לא דיברת איתו, ואתה חושב שאתה תדע מה הוא יחליט ומה הוא חושב בגלל איך שהוא גדל. צריך לכבד את זה, צריך להתייחס על זה, אני תמיד הסתכלתי על זה, אבל הייתי מאוד מאוד סקפטי לגבי העניין הזה. טוב, אלוף תמיר איימן, תודה רבה לך על השיחה הראשונה בסדרה. אני חושב שבשיחה הבאה אנחנו נעסוק יותר בהיבטים הטכניים של איסוף המודיעין. אני מאוד מודה לך. תודה לך, תודה אלכס.